מהתגובתיות עצמה. מה שקורה כשעולה תגובתיות, נבהלים מהתגובתיות עצמה. ואז מנסים בעוד צורה של תגובתיות לתרגל מול התגובתיות עצמה. כשאתם מזהים שאתם בפניקה, או שאתם בתגובה מול התגובתיות, תעצרו רגע ותצהירו, אני ניגש עכשיו ללא פחד מול התגובתיות. אני ניגש עכשיו חסרת פחד מול הפחד עצמו. לפני שאתם באים ובודקים, כל הגישה בתוככם, עצם שתיידעו את עצמכם, אתם אולי תיגשו אחרת. במקום זה כמו בהלה, ואני ממשיך את הבעלה. אני מעוניין, רגע, תעשו פוז. כל פעם כשיש פאניקה, הדבר הראשון שיש לכם לעשות, זה לעצור. לא להמשיך את התנועה. לא להמשיך את התגובה. דבר ראשון זה עצירה. זיהוי לעצירה. כן, זה לפעמים... ראיתי איזה סיטואציה, מישהו קרא ושקע לתוך בוץ. הוא יצא, רק משהו, הנעל שהייתה שקע. הדבר הראשון שהייתה זה פאניקה לתוך, להמשיך את הסיטואציה או לעזור. והדבר הראשון שיש לעשות זה לעצור ולהסתכל. בלי לעשות שום דבר, בלי לזוז. ברגע שאתם מסתכלים, אתם הרי מסתכלים פנימה, לא? משם פעולה, זאת פעולה נכונה שהיא הכי מדויקת שהיא קורה. אז פאניקה זה לעצור. אז אם אתם בפאניקה, זה אומר בפאניקה מהתגובה, פאניקה מהתחושה, פאניקה מהמחשבות, וההתניה זה עכשיו אני... שולף את הכלים, רק נא, תעצרו, אני ניגש חסר פחד, אני ניגשת חסרת פחד מול התגובתיות עצמה, מול הפחד עצמו. ועכשיו תיגשו לזה, רגועי, יותר שקטי. משנה את הגישה. כן. הגישה חייבת להשתנות, והיא פנימית, היא... זה יותר מזה. זה... יש לזה הסבר במדעי המוח. כי פחד, בעצם יש ארבעה מוחות שפועלים אוטומטית והם משותפים לזוחלים שיש לנו אותם. במוח התבוני שהוא נמצא בקיבה, שקם רק אצל בני אדם, עכשיו לא פועלים ביחד אף פעם, ואלה מגיבים פי שש מהר מזה. אז ברגע שאתה אומר לעצמך, עושה את העצירה ואומר אמירה, אתה בעצם מפסיק את החשיבה הזאת ועובר קדימה. והמוח התבוני הוא באמת מחובר להכל, הוא לא הישרדותי, כאן בעצם נמצא האגו, שפועל אחד, שפועל הישרדות, שפועל... שלא רואה בעיניים, הוא מגיב בתוקפנות, הוא מגיב בארבעה הדרגות, זה לפי עובד הרטטים, הוא גם מדביק אחד את השני, הוא מושפע מרטטים, הוא עובד הרטטים. הרובד הראשון עובד על פחד ותקיפה, השני על האשמות, השלישי התרפסות, כמו נניח צבוע שמתרפס לאריה כדי לאכול את השאריות, כולם הישרדותיים. והרביעי עובד על התנשאות. עכשיו, כשאנחנו מגיבים בצורה שהיא מתנשאת או תוקפת, אנחנו יודעים בוודאות שאנחנו מגיבים מהמוח העתיק. אבל יש שלושה מוחות. ארבע רמות פה ורמה אחת כאן. שבתדרים זה עובד על מיליאל בריין, נכון, הניאו קורטקס הוא קדימה.
אני שואלת באמת, מה זה המוח האופיעי? רפטילים? אני לא יודעת לחלק את זה לחלוקה הזאת. את יכולה יותר לבדוק את הספר, את התיאוריה ואת הספר של דוקטור ליאורה ויינבך, שחקרה את זה הרבה שנים, עובדת היום גם עם העבודות, את יכולים. אבל... בעצם מה שהיא אומרת זה שאנחנו צריכים לעשות את הדילוג הזה מלהגיב מפה ללהגיב מפה, כי הם לא פועלים יחד. ומה שהיא מלמדת זה לעצור ולשאול את השאלה, כי עצם השאלה היא כבר מהמוח התבוני והיא מעבירה אותך לחשיבה אחר, למקום אחר. דוקטור ליאורה ויינבך. אם תצרי את הקשר, אני אשמח לשלול לחפש בבית ולשלח לך את השם הטוב בשמות. אז מה שחשוב זה ליישם את זה. כל עוד אנחנו מבינים איך ליישם, נתחיל ליישם את זה. זה מה שחשוב.